המשטרה ב-12:30 חיפשה עדה, באו בבוקר עוד פעם, מה זה, אין להם מה לעשות, אבל זה בית פרטי שלי, מה זה? ראשי הוועדים בנמל אשדוד ובנמל חיפה לא התייצבו גם היום לדיון בבית הדין לעבודה בירושלים והמשיכו בביזוי בית המשפט. אנחנו מזכירים לראשי הוועדים שאולם דואגים למקומות עבודתם של עובדי הנמלים שמחזיקים היום כבני ערובה את מאות אלפי עובדי התעשייה הישראלית. בית הדין הטיל קנסות אישיים של 40 עד 80 אלף שקל על כל אחד מראשי הוועדים, בתקווה שזה מה שיצליח להביא אותם לדיון. אם לא יתייצבו במוצאי שבת, יצטרכו לשלם 50 אלף שקלים נוספים. רק המהלך הזה הצליח להוציא את ראשי הוועדים בנמלים ממקומות המסתור שלהם. יושב ראש ועד העובדים המנהליים בנמל אשדוד, מיכל לוגסי, שלחה הודעה קולית ליתר העובדים מתחנת המשטרה, אליה הגיע על מנת להפקיד כסף בערבות, וסיפרה על קורותיה ביומיים האחרונים. אני כרגע נמצאת בתחנת משטרת אשדוד. אני יומיים בורחת מהמשטרה, כי עשינו, כמו שאתם יודעים, ביזיון ולא הרזרנו את העבודה. וזאת על מנת לשמור על הנמל שלנו, על הבית שלנו, על הפרנסה שלנו. המשטרה אגב לא הצליחה בעצמה לאתר את ראשי הוועדים, אלא שביקור של כאן חדשות בכתובות שסיפקה המשטרה, אלא שאלה פשוט לא הכתובות הנכונות. הכתובת של גדי בוטבול למשל היא הכתובת של אמו, שלא נמצאת איתו בקשר זה שנים. ב-12:30 באו דווקא על הדלת, עלו למעלה, עלו למטה, חיפשו חדרים, חיפשי פה. אבל אמרתי, זה בן אדם נשוי, משפחה, מה נתפוס אותו פה לגור? הכתובת של מיכל לוגסי כלל לא מעודכנת, והשכנים מספרים שהיא מזמן כבר לא גרה שם. מיכל לוגסי? מיכל לוגסי לא. איפה היא גרה? אם היו גרים בפרויקט פה, בהתחלה, עכשיו אני לא גרים פה, מהמיון. ובנו של דוד אפריאן סיפר שהוא דווקא הצליח לדבר עם אביו בטלפון, ובכל זאת המשטרה קשלה לאתר אותו. אפשר לדבר עם דוד? הוא לא פה, אני לא יודע איפה. לא יודע. אבא שלך? כן. מה דיברת איתו? לא. תבר אחרונה דיברת איתו? אתמול. בית הדין הורה לראשי הוועדים להפסיק לאלתר את השביתה הפראית שהתחילו בנמלים, אך אלה מסרבים לפי שעה. כמה מילים? בינתיים, גם יושב ראש ההסתדרות אבי ניסנקורן אינו מתייחס לשביתה הפראית, למרות שהיא אינה חוקית.